ממשיכים הבחירות, ורמת ישי, שוב מבוסס ומנומנם בדרך כלל, שהשנה מייצר מערכת בחירות די חמה. אחד המועמדים הבולטים הוא יעקב זוהר, לשעבר ראש המועצה הממונה בכפר טורען, שינסה להדיח את ראש המועצה המכהן, עופר בן אליעזר. נועה שפיגל פגשה אותו. אני מרגישה שאני רוצה שינוי, שצריך שינוי, כי יש בעיה של תשתיות ברמת ישי, אני גרה למעלה ביסמין. הכביש רעוע שם, אתה הולך גם בלילה, אין תאורה, זה לא בטיחותי. את השם יעקב זוהר אולי לא מכירים עדיין כל תושבי רמת ישי, אולם הוא בהחלט אחד המתמודדים המרכזיים לתפקיד ראש המועצה הבא של היישוב. אני בא עם קבלות, יש לי את העשייה שלי במשך 22 שנה ברשויות מקומיות. אני לפני תאורה עבדתי בנמל חיפה ולפני כן עבדתי בעיריית קירדאטה. אל תשכחי, אני צמחתי מלמטה. זוהר, שמגיע לתפקיד לאחר ששימש כראש המועצה הממונה טורען, לא נבהל מהמעבר ממינוי של משרד הפנים לבחירה בבחירות דמוקרטיות. כשאתה בא לנהל, אז זה לא משנה אם אתה מנהל יישוב ערבי או שאתה מנהל יישוב יהודי. עכשיו הגיע הזמן שיבואו הנבחרים ויבצעו את העבודה נכון, פשוט מאוד רק ימשיכו וישמרו על הקיים, על מה שאני עשיתי. זה היה להוביל לטורען לקראת עצמאות כלכלית, והצלחתי להוביל אותן לקראת עצמאות כלכלות. טורען, כפי ששמתם לב, זו המילה האהובה על זוהר. מבחינתו, הקבלות האמיתיות שלו מגיעות משם. תשתיות, מתנה שאני מעביר 2 מיליון שקל, בניתי 19 גני ילדים במשך 5 שנים, כאשר ב-50 שנה בנו רק 6, בניתי 2 בתי ספר, בניתי ספרייה ציבורית, בניתי 2 מזרקות. למרות שטורען זה לא רמת ישי, הטקטיקה של זוהר דומה. ירידה לשטח והתעסקות עם הפרטים הקטנים. מה אני אגיד מחר לאותה אמא שחלילה בנה ייפגע מהאסבסט כאן? כיכר תחריר, זוהי כיכר שאין לי מושג בשביל מה צריכים בכביש הזה כיכר. מצד ימין זה חד-סטרי, מצד שמאל זה חד-סטרי, אז לשם מה כיכר? בשביל מה? בשביל לשים באמצע הכיכר עמוד של בזק? וזוהר עצמו, עם המון שאיפות וחלומות לשינוי, לא עוצר לרגע. הרמתי יישוב ערבי, עכשיו יש לי להרים יישוב יהודי, אני רשום כראש מועצה המונה הכי טוב שהיה במדינת ישראל, אני רוצה להיות רשום בהיסטוריה כראש מועצה הכי טוב שהיה ברמת ישי אי פעם.